שלום וברוכים הבאים לסרטון הכנה ל-RHCE. היום אנחנו נעסוק בהתאמת סביבה. התבקשנו בשאלה זו ליצור פקודה מיוחדת על מערכת סיסטם 1 ומערכת סיסטם 2 שקוראים לה MyStat. הפקודה המיוחדת הזאת תריץ את פקודת PS כאשר התצוגה שלה מתואמת במיוחד לצרכי המשתמש. היא תציג את ה... PID, את מספר התהליך, את שם המשתמש שמריץ אותו ואת ה-RSZ, כלומר Residence Size, או במילים אחרות את כמות הזיכרון אשר אותה פקודה צורכת. בואו נעבור למערכת, אני עובד עם SSH, okay. המערכת מורצת על גבי... ה-hyper-v. אז קודם כל אנחנו נתחיל מפשוט להריץ את הפקודה שהתבקשנו כדי לראות איך היא עובדת ולמה אפשר לצפות. אנחנו מריצים /bin/ps מינוס aopid user ו rsz. ואנחנו רואים את רשימת התהליכים שרצים במערכת, את היוזר שמריץ ואת נפח הזיכרון. אשר התוכנה הזאת היא תופסת. הדרך הכי פשוטה להפוך אותה לפק... בעצם לפקודה מקוסתמת היא בעזרת מנגנון האליאס. כלומר, אני יוצר קיצור דרך אשר ברגע שאני אקיש אותו בתוך הטרמינל, הפקודה הזאת היא תורץ. ואני עושה את זה באופן הבא. זה אליאס, שם הפקודה, mysat שווה ל, ובמרכאות/bin. /ps-aopid פסיק user פסיק rsz, סוגר מירכאות, עכשיו אני מריץ את הפקודה mystat ומקבל את הפלט. הכל טוב ויפה, אבל אם אנחנו נסיים כאן אנחנו נכשל בתרגיל. מה הסיבה הפשוטה שברגע שאני אצא מהמערכת ואני אחזור אליה עוד פעם, הפקודה לא תעבוד כי האליאס איננו נשמר בין ריבוט אחד לריבוט שני ודאי וגם לא נשמר כאשר אנחנו יוצאים מהשל אה, ונכנסים אליו עוד פעם. במקרה כזה אה, יש מספר דברים שאפשר לעשות כדי, כדי לשמר את הפקודה הזאת. אבל קודם כל בואו נראה בכלל איזה אליאסים קיימים במערכת. כדי לראות איזה אליאסים קיימים, אני מריץ את הפקודה אליאס, וכאן אני רואה את רשימה של אה, כל ה... אליאסים שקיימים. אגב, שימו לב, יש אליאס דפולטיבי במערכת ל-CP, אשר הופך אותו ל-CP I. כלומר, ברגע שתקישו CP, אז הוא יריץ את ה-CP עם דגל מינוס I, כלומר אינטראקטיב. אגב, אותו דבר גם עם RM ועם MV, כדי שאם נקיש בטעות RM אז הוא ישאל אותנו האם באמת אנחנו רוצים למחוק את הקובץ. אוקיי, okay, נגיד אני אצור כאן קובץ uh, touch-test, עכשיו אני מריץ rm-test. ואני okay? מקבל כאן את הודעה האם אתה בטוח שאתה רוצה למחוק את הקובץ טסט? הסיבה שאני מקבל את ההודעה הזאת היא בגלל שכבר קיים אליאס במערכת שבעצם הופכת rm ל-rm מינוס i. עכשיו לצורך העניין אני אגיש שלא. ואם כבר אנחנו מתעסקים באליאסים אז בואו גם נלמד איך אנחנו מבטלים את האליאס. ואת זה אנחנו עושים בעזרת הפקודה unalias. אנ אנ ועכשיו אנחנו רושמים את ה... אליאס שאנחנו רוצים לבטל. יפה, ובואו נראה את רשימת האליאסים מחדש, ואנחנו לא רואים עכשיו את ה וכרגע אם אנחנו נעשה rm לקובץ טסט שיצרתי, הוא פשוט ימחק אותו בלי לשאול אותי אם אני רוצה או לא, כי האליאס הזה כבר לא קיים במערכת. כמובן, אם אני יוצא ונכנס עוד פעם למערכת, האליאסים חוזרים לקדמותם. אז עכשיו בעצם נשאלת השאלה, איך אני משמר את האליאס? קיימים מספר דרכים לעשות זאת. אם אני רוצה לשמר אותו ברמת היוזר, כלומר שרק לי יהיה את האליאס, אז אני יכול לפתוח את הקובץ נקודה בשרסי שלי, שזהו קובץ שרץ כל פעם שאני נכנס לשל במערכת. כל פעם שאני נכנס לשל מסוג בש, הקובץ הזה ירוץ. בואו נגלגל קצת למעלה. אני אוהב מאוד להעתיק פקודות, ככה זה חוסך אה, בוודאות טעויות. וממליץ גם לכם לעשות זאת כמה שיותר. אם ראיתם משהו שעובד, אל תכתבו אותו עוד פעם, תעתיקו. ועכשיו אני אקח את הקובץ בתיקיית הבית שלי, נקודה בש ארסי. כאן אגב אני רואה את האליאסים שבאים כברירת מחדל עם המערכת של ה-RMCP ו-MV ואני אוסיף לכאן גם את האליאס שלי, אליאס מייסטאט בנפי-אס איי-או-פי-איי-די. אוקיי, מעולה, נשמור את הקובץ ונצא מהמערכת. ניכנס למערכת עוד פעם ואני אריץ את ה... אליאס uh, שלי מייסטלט ולכאורה uh, מעולה והכל עובד. יחד עם זאת אני עדיין לא מרוצה מהתוצאה הזאתי מהסיבה הפשוטה שאם אני אכנס בתור משתמש אחר, למשל יוזר אחד okay, ואני אנסה להשתמש באליאס שהגדרתי Okay, אני אקבל את זה שהפקודה איננה נמצאת וזאת מהסיבה הפשוטה שהבש RC הוא ייחודי לכל משתמש. כלומר אם אני אעשה כאן וי על קובץ בש RC? אני אראה בעצם שהבאש רסי שונה. יחד עם זאת כאן אני רואה שהקובץ באש רסי בעצם קורא לקובץ בש-rc ראשי במערכת שנמצא כאן ב-ETC בש-rc. אז אולי אני אשים שם את הפקודות שלי? בואו נבחן את האפשרות הזאת. בואו נצא רגע מהמערכת וניכנס אליה בתור uh, root. בואו נמחק את האליאס מהקובץ uh, בש-rc. אגב ב-VI, מי שלא מכיר, הקשה על ידי הפ... על... אותיות DD מוחקת שורה שלמה. אוקיי, okay, שמרתי, מה אתם אומרים? האליאס עכשיו יעבוד או לא יעבוד? בואו ננסה. והאליאס עובד, והסיבה שהוא עובד היא בגלל שברגע שהפקודה הזאת מורצת בתוך הבאשרסי, האליאס נשמר לאורך חיי השל, והדרך... בעצם לבטל אותו היא באמצעות הפקודה un-alias. אז בואו נבחן את הקובץ ETC בשאר C. לכאורה כל המשתמשים במערכת משתמשים בו, ואם אני אשים את הפקודה שם, אז בעצם כל פעם שלא משנה איזה משתמש ייכנס, הפקודה הזאת היא תרוץ. אני אלך לפה, זה V ETC. בשרסי, דבר ראשון שאני רואה שלא כל כך מוצא חן בעיניי זה שכבר יש בו הרבה מאוד דברים. והדברים האלה הם לא הגיעו סתם משום מקום, הם הגיעו מהמערכת. כלומר, אם אני אכנס לכאן ואני אוסיף עוד שורה, אני אוסיף את האליאס שלי, אז אין ספק זה יעבוד. אבל בעדכון הבא... כאשר אני אעדכן את המערכת, הקובץ הזה עלול להידרס על ידי מידע יותר חדש שישתל בקובץ הזה. ואז מה שיקרה זה שהקיצור שלי או כל הגדרה אחרת ששמתי בפנים היא בעצם תיעלם. אגב, איך אני יכול לוודא שהקובץ הזה הוא בעצם חלק מהמערכת ולא סתם, נגיד קודמי לתפקיד, המנהל מערכת הקודם, שם שם איזשהו מידע ואז אני יכול בחופשיות להרחיב אותו כי זה כבר קובץ קונפיגורציה? את זה אני יכול לעשות בצורה פשוטה מאוד. אני אשלח שאילתה למערכת ה-RPM, האם הקובץ הזה הוא הגיע מהמערכת או לא? אני אריץ RPM מינוס. Q מלשון query, i-information ו-file, f file. וכאן אני ארשום את שם הקובץ E.T.C בשר C. וכאן אני רואה שאכן הקובץ הזה הוא מגיע מתוך uh, חבילת uh, setup, ולכן מן הסתם עדיף לי שלא לדרוס אותו. איפה בעצם אני יכול לשתול את הפקודה ככה שהיא תהיה במק במקום בטוח? וגם תישמר כל פעם שאני נכנס למערכת. לשם כך קיימת מערכת הפרופייל, והיא מתחילה בקובץ שנקרא ETC profile, אבל גם קובץ זה הוא קובץ של המערכת. ואם אני אסתכל מה יש בפנים, אני גם אראה שיש בפנים נתונים שבאים מתוך...